טוב לכם. מיטת מר פלא היא חברה המשווקת מוצרים ייחודיים וחדשניים המעניקים בריאות ואיכות חיים לגוף ולנפש. זוהי מערכת עיסוי עליונה המורכבת משש אבני ג'ייד חמות בעלות מבנה מיוחד שנעות בתנועות מגוונות בגזע המוח עד עצם הזנב. תנועה זו מעניקה עיסוי עמוק לשרירי הגב תוך כדי פליטת קרני אינפרה אדומות בתוך השרירים. פעולתו מגבירה פעילות תאית וזרימת הדם לשרירים המדולקים הדפוסים ובכך לשחרור וחיזוק שרירי הגב השחור. שרירי הגב חזקים וגמישים בולמים את כל התנועות הלא נבונות העלולות להזיק לעמוד השדרה וכך מגינים על פגיעות עמוד השדרה לפני נזקות כגון בלט או פריצת דיסק. בנוסף להגנת עמוד השדרה, פעולת מערכת העיסוי עליונה משחררת את שק העצבים שיוצא מגזע המוח, עובר בתוך עמוד השדרה ומגיע לכל חלקי הגוף השונים, פנימיים וחיצוניים. שק העצבים משוחרר מעביר את פקודות המוח בצורה תקינה ובכך לתפקוד נכון של חלקי הגוף השונים, ואת זה נרגיש בפעילות היומיומית שלנו. מערכת עיסוי תחתונה גם היא בנויה משש אבני ג'ייד חמות הנעות בכל אורך הרגליים תוך כדי עיסוי עמוק של שרירי השוקיים ופליטת קרני אינפרה אדומות בתוך מערכת הדם. קרניים אלו גורמות להמרצת זרימת הדם וניקוי מערכת הדם מזיהומים שונים. פעולה זו פותחת סתימות חלקיות בורידים נימים ומאפשרת זרימת דם טובה ברגליים. זרימת דם טובה ברגליים פותרת בעיות של ורידים נפוחים, תחושת נימול וחבר רגליים. שטיח תורמניום בנוי מ-60 אבני תורמניום חמות שפולטות קרני אינפרה אדומות לכל חלקי הגוף בהם השטיח בא במגע, כגון בטן, רגליים ועוד. קרניים אלו, כפי שאמרנו, מרפאות דרגות, שרירים, דפוסים, חסימות בכלי דם ומגבירות פעילות תאית של הגוף. חמם ידני עשוי מ-12 אבני ג'ייד שמתחממות ופולטות קרני אינפרה אדומות. מבנה המחמם הידני, כפי שאתם רואים, בנוי לטיפול בדלקות וחסימות כלי דם באזור הכתפיים והשכמות ובכך להקלה משמעותית בעומס העצבי ולהרגשה של שחרור ורעננות. זוג רפידות תדרים חשמליים. את הרפידות הללו מניחים במקומות שבהם רוצים להפעיל שרירים מסוימים בצורה מוגברת, כגון בטן ושוקיים. פעילות שרירים מוגברת ומוקדת מורידה שומנים וצלוליטיס מיותרים ומחזקת את השריר המופעל. פעולה זו דואגת לבריאות ולפעילות תקינה של האזור המטופל. הטיפול ילווה בנעימות מרגיעות ומענות המושמעות באוזניות המצורפות למיטה. יש אפשרות לבחירת המוזיקה לפי טעם אישי באמצעות דיסק און קי הנמצא במערכת מחשב המיטה. כל המיטה נשלטת על ידי השלט החכם הזה ששולט על מגוון תוכניות טיפול, טמפרטורה של כל חלקי המיטה, אורך מסלול תנועת מערכת עיסוי עליונה, מערכת MP3, כיוון זווית ראש המיטה, זמן טיפול.